עכשיו נכיר את תוכנית נשר, המאפשרת ל8 בני נוער שנפלטו מהחינוך הממוסד לעבור הכשרה בעולם העסקים. הם מנהלים חברה ומפרנסים את עצמם וגם לומדים 3 ימים בשבוע. כתבנו ינון מילס מספר. מה שלומך? מדברת שירן מנשר. מה שלטים? כן, מדברת אביבית מנשר. בדירה קטנה בפתח תקווה מתחילים אביבית, שירן, מקס, נועם ואנה את יום העבודה שלהם. הם אמנם רק בני 17, אבל כבר בישיבת הבוקר אפשר להבין שמדובר כאן באנשי עסקים לכל דבר. לפני קטע דיברתי עם רפי, הגיעו אותו, שלחנו להם פקס. עכשיו השוק צריך לעלות על שלט בשטמפר, צריך להכין לו גרפיקה. מתי הוא חוזרים תשובה עם הסיפור הזה? עוד היום. 3 פעמים בשבוע מגיעים לכאן 8 נערים ומנהלים בכוחות עצמם בלבד חברה פרטית ועצמאית שמשווקת שטחים לפרסום בשלטי חוצות ברחבי העיר. בהתחלה אמרתי, וואלה, זה לא עבודה, זה נשמע לי רציני, כבד כזה, לא לגילאים שלנו, 17, 18. זה לא סתם אני מדברת עם חברה שלי, זה מלקוח, זה אנשים, זה עסקים. בהתחלה אפילו טלפון הם לא מוכנים להרים. ופתאום אחרי חודש-חודשיים אתה רואה אנשים בטח בריאו טלפונים ויש להם ביטחון, הם הולכים ועושים עסקאות, הם סוגרים עסקאות בסכומים מאוד יפים, זה לא מוכרים בזוקה בקיוסק. פרויקט נשר נוער שואף רחוק הוא עסק לכל דבר. עיריית פתח תקווה נתנה זיכיון ל100 שלטי פרסומת ברחבי העיר, וכך הצליחה לתת תכלית חדשה לנערים ונערות שנפלטו ממסגרות החינוך המקובלות. כאן מדברים בשפה שלהם. מי שלא עומד בזמנים פשוט משלם בשעת עבודה, מי שסוגר עסקאות מקבל בונוסים. אביבית היה לה בונוס החודש של 2,337, רק בונוס. הפרויקט הזה הצליח בדיוק במקום שמערכת החינוך נכשלה. עברתי 4 בתי ספר. הגעתי מהמלבט עד לפנימיה. לא יכולתי להסתדר עם מסגרות אחרות כי לא היה לי את הביטחון. היו בעיות בבית, עם האבא, עברתי דירה לגור עם אבא, אחרי זה חזרתי לגור עם אמא. היו דברים, בוא נגיד ככה, קצת יותר דחופים מבית ספר. אתה כבר בא לבית ספר, כאילו לא בשביל הבית ספר, בשביל החבר'ה. כאילו למה נשאר לבזבז את הזמן? היום אין זמן לבזבז. אחר הצהריים יוצאים לפגישת עבודה עם אחד הלקוחות הוותיקים. ומה היום מעלי כזה? המטרה, להחתים אותו על חודש פרסום נוסף. אני הייתי רוצה להניח תגבור בציר של ז'בוטינסקי. יש עכשיו 3 שלטים פנויים, כמו שאני יודע, בציר של ז'בוטינסקי. אסטרטגיית השיווק של 3 הצעירים חדורי המוטיבציה הצליחה מעל המשוער, והעסקה נחתמת ל3 חודשים. קודם כל הם מציעים לי עסקה טובה. הם אנשי מחירות טובים. הם פחות מלוטשים, הם פחות אנשי מחירות שמנסים לסדר אותך ולמכור לך. אני מאמין להם. הרבה עסקים בפתח תקווה כבר נתנו אמון בחברת נשר, מה שאפשר לה להיות חברה רווחית שלא נזקקת לתמיכה מבחוץ. אבל כאן, ההצלחה לא נמדדת רק במונחים של כסף. העבודה הזאת נתנה לי עצמאות. זה נתן לי מסגרת. ממש, כמו אשת עסקים לכל דבר. עושים ממני דברים שלא ידעתי שיש בי. איפה היית היום אם לא היה נשר? איפה הייתי? זו שאלה טובה.